ובכן רבותיי, שלום רב, לי קוראים זוהר סאקס, ואנחנו כאן בתוכנה, אחת התוכנות היותר מפתיעות שאני מכיר, תוכנת הפיקאסה. תוכנה חינם מבית גוגל, לכאורה תוכנה פשוטה שלא כולם האמת היא יוצאים מגדרם, ואני דווקא מסוג אלה שממש מאוהבים קשות בתוכנה הזאת. למרות שבהחלט אני יכול להעיד על עצמי שאני שולט היטב בפוטושופ ובתוכנות אחרות, מקומה של פיקאסה מאוד חשוב בעבודתי. תוכנת הפיקאסה היא תוכנה שמטפלת קודם כל בתמונות עצמם. יש לה למעשה שני כיוונים עיקריים. כיוון אחד זה להיות כמו סייר הקבצים. להיות כלי שאני יכול לראות את כל התמונות, לעבור בין תיקיות שונות ולראות כאן את התמונות שלו. התמונות שלי בעיקרון רובם באיכות מאוד גבוהה, אז לפעמים ככה תראו ככה כמה שניות, לוקח לו עד שהתמונות מוצגות. הכוונה היא שאיכות גבוהה, שאם אני עומד על תמונה ונותן דאבל קליק ונכנס אליה, עדיין רק התחלנו את הרומן. אני יכול להמשיך ולהיכנס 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 ולמעשה ועוד ועוד ולראות ככה ממש ברמת החיידקים הקטנים שהולכים פה על התמונות עצמם. אוקיי, אז התחלנו לראות שישנם שני כיוונים עיקריים של התוכנה. כיוון אחד זה כיוון שהתמונה מופיעה על כל המסך, וזה כל מיני כלים, מגוון כלים לטיפול בתמונה. לערוך אותה, לחתוך אותה, לשנות לה את הצבעים וכן הלאה. והמצב השני, המעבר בין המצבים, זה קליק כפול. והמצב השני זה מצב של הסתכלות על כל התמונות. אני יכול לגלגל אותם, אני יכול להקטין את ה-thumbnail, את התצוגה כאן בכפתור הזה. וככה אני יכול לעבור ולראות עוד ועוד תמונות נוספות. למעשה ברגע שתתקינו את התוכנה, אני יכול להבטיח לכם, שפתאום המון תוכנות, המון תמונות שבכלל שכחתם או שלא הייתם מודעים לקיומם, יתחילו כאן להופיע לפניכם. באמת זו תופעת טבע שקורה לרובנו, שפתאום רואים עוד ועוד תמונות שלא היינו מודעים שמופיעים לפנינו. אז זהו, זה המסך הראשוני של התמונה, של התוכנה הזאת. אנחנו נדבר בסרטון הבא, איך אנחנו מתקינים, איך מסיבים לעברית ומלאט לאט איך משתמשים בתוכנה.